אל נורא עלילה, אל נורא עלילה, המציא לנו מחילה בשעת הנעילה. מתי מספר קרואים לחיים נושאים, ומסלדים מחילה בשעת הנעילה. אל נורא עלילה, אל נורא עלילה, המציא לנו מחילה בשעת הנעילה. מיכאל שר ישראל, אליהו וגבריאל, מסרו נא הגאולה בשעת הנעילה. אל נורא עלילה, אל נורא עלילה, המציא לנו מחילה בשעת